כל מי שאמר לעצמו, עוד מעט הכל הולך לרדת. בוא נחכה ממש עוד קצת. אני מחכה שהמחירים ירדו. אני רוצה לחכות כי עכשיו זה לא הזמן. לא, עכשיו זה לא הזמן. שנייה, הכל יורד. אז כל מי שהכסף שלו חשוב לו ורוצה כמה שיותר ממנו בכיס של עצמו ולא לפזר אותו בכל מיני מקומות, חייב לראות את הסרטון הזה. פורסם ממש לפני כמה ימים שמדד המחירים לצרכן לחודש אפריל עלה ב-1.1%. בוא נעשה את זה פשוט. בכל חודש מודדים את יוקר המחיה בארץ. אם הסל הזה של המוצרים או של השירותים שמודדים על פיו עולה, בהתאמה עולה המדד, ולהפך. העלייה הזאת משפיעה על הכסף שלנו ועל הכיס שלנו באופן ישיר. אני בטוחה שראיתם כבר מיליוני סרטונים על איך המדד משפיע, למשל, על המשכנתה שלכם. ואם לא, אז יש לי כמה סרטונים בנושא, אתם יכולים פשוט לגלול אחורה ולראות. ואם אתם רוצים שאני אעשה סרטון חדש שמסביר בדיוק איך המדד משפיע על המשכנתה שלכם, תכתבו לי בתגובות. אבל מה שאני בעצם מנסה להגיד לכם זה שכל העליות האלה במדד המחירים לצרכן מעידות על זה שהריבית במשק לא הולכת לרדת בקרוב. אז אם אתם מהאנשים האלה שנעולים על ריבית פריים או נמנעים מלמחזר את המשכנתה שלכם כי הנה עוד רגע הריבית הולכת לרדת, אז זהו שלא. לכן תפסיקו לשלם ביוקר ולפרנס את הבנקים, כי יש היום באמת תנאים מעולים למחזור משכנתה. מי שלא מנצל אותם ויכול הוא פשוט פרייר.